זה לא עכשיו שאני אראה לכם. שני עיתונאים אמריקאים הוציאו ספר כזה, לפני כמה שנים. קוראים לזה הבלתי יאומן. ובכל תחומי החיים, כלכלה, ספורט, מדיניות, צבא, הם מצטטים. תלכו רק דוגמה קטנה. ארצות הברית נכנסה למלחמת העולם השנייה, היא לא רצתה, הייתה הצהרה של רוזוולט, אנחנו לא עושים טעויות שעשה וויליסון במלחמת העולם הראשונה, אנחנו יותר לא מתערבים בצרות של האירופאים. עד שביום בהיר אחד הייתה התקפה של חיל האוויר היפני על הצי האמריקאי בפרל הרבור. בקיצור, שם בספר מצטטים את השרים, את הגנרלים, את המומחים שאמרו מפורש, לעולם יפן לא תקוף את ארצות הברית, לעולם ארצות לסביבך. ועוד יום לפני זה, מי המומחים הכי גדולים? פתאום בבוקר, שוד ושבר. הרסו את כל הצי האמריקאי בהתקפת פתע. וארצות הברית נאלצה לכנס למתחם, מי היה מאמין? המלחמה הגדולה והקשה והנוראה ביותר שהייתה מלחמת העולם השנייה. תגידו לי, מי היה מאמין שיכולה להיות שואה? שיקחו אנשים על לא אבון בכפם, ליקחו אותם, ישימו להם מספרים כמו לחיות, כמו לכלבים, וישחטו אותם וישרפו אותם. מי? אף אחד לא מאמין. ותדעו לכם את האמת, עד היום לא מאמינים. הייתה אצלי פרופסורית אחת להיסטוריה מצ'ילי, שהיא שמעה, הגיעה אליה דיסקים שלי על השואה, והיא טלפנה שרוצה לפגש. אמרה לי, תראה, סטודנטים שבצ'ילי, אף אחד לא אומר שהייתה שואה. אמרת, לא יכול להיות כאלה, מה את מדמיינת? סתם באו לאנשים בבית, בוא איתנו, שמו אותם במכונות, ברכבות, לקחות, זה בוא. זה יהודים, הם מרמומים, הם רצו כסף מגרמניה, המציאו את כל הסיפור. ועשו מחקרים. יותר משליש, כל ארץ זה קצת אחרת, של אנשים בעולם לא מאמינים שהייתה שואה. כי זה באמת לא נתפס בשכלה, וזה היה. מי היה מאמין? מי היה מאמין שהאיש הגיבור הכי חזק של מלחמת העולם השנייה היה צ'רצ'יל, שהיה בן 65. בן אדם בגיל 65 יושב על הספסל, משחק עם איזה פודל או עם איזה נכד, כל אחד משלו. הוא כבר היה נחשב לאדם גמור בפוליטיקה. הבריטית. הוא כבר היה בפוליטיקה 40 שנה, כבר הוא היה עד עכשיו גמור לפני זה. פתאום הוא בא, הוא הראה את המורל, מישהו היה חושב שזה יכול להיות, הקדוש ברוך הוא מנהיג את ההיסטוריה באופן שלא יכול להיות. מישהו היה מאמין שבן אדם על כיסא גלגלים, רוזוולט, נשיא ארצות הברית, ישב על כיסא גלגלים. מגיל 40, וכמעט אף אחד בארצות הברית לא ידע, לא שם לב, זה לא כמו היום on the line. הוא תמיד היה מופיע ככה, נשען על משהו. שאותו אדם על כיסא גלגלים, הוא יהפך למוביל, למנצח של היטלר, יימח שמו וכל הדברים? בואו, תעשו טסט. אם אני אגיד לכם עכשיו, אתם רואים זה בן אדם על כיסא גלגלים, הוא ינצח את המלחמה הבאה. אתם תהיו בטוחים שאני כנראה זז לי. זה מה שאומר המדרש, בואו תראה אם ההיסטוריה מתנהלת בדרכי היגיון או לא. אז תבין. אז אני עושה את הכל בכוונה כך. ב-67, אף אחד לא האמין שישראל תנצח. לא רבין שהיה רמטכ"ל וקיבל התמוטטות, ולא בן גוריון שצעק על הגנרלים, שצעק על ראש הממשלה, אם אתם עושים מלחמה אתם גורמים להתאבדות של כל מדינת ישראל. ובדיוק יצאנו בניצחון הגדול ביותר בהיסטוריה. מישהו מאמין? בואו נלך מצד צד, נמשיך בכיוון של המדרש. מי היה מאמין?